איפה אתם אנשים? איפה אתם? מה שלומכם? כאן תומר חן ריחן, למטר בונים בית. מצות, זה מה שאני אוכל. שבוע לפני פסח, רק מצות בבית. אשתי הרגה אותי לגמרי, אבל אין מה לעשות. נעבור גם את זה. היום אנחנו הולכים לדבר על פרגולה תלויה, חברים. פרגולה תלויה, פרגולה פלדה. אתם בטח רואים את זה בשלדים שאתם מבקרים בהם. אז היום נבקר בשטח, נפגש עם הקבלן שלד, נפגש עם המפקח, נפגש עם המסגר. קיצור, הולך להיות כיף גדול. תהנו. ואני רוצה לאחל לכולכם, באמת, מכל הלב, חג פסח שמח, תהנו, תשמרו על עצמכם ותחזרו בשלום אחרי החג. הולכים להיות המון פינוקים בחג. אני לא הולך לפרסם סרטונים, אני גם יוצא לחופש, אתם מרשים לי, נכון? אז אני הולך לנוח, לא בחול, כי התימני לא קונה מאוד מהר כרטיס לחול, נשאר בארץ, אז נבלה קצת עם הילדים, נהנה עם המשפחה, ונחזור עם כוחות מחודשים. אז אם עדיין לא נרשמתם בערוץ, זה הזמן, תירשמו כדי שאחרי חול המועד תהנו מאוד סרטונים מפנקים. ואם אתם רוצים כתבי כמויות, תקציבים, ליוויים מלאים, אנחנו בבונים בית לגמרי עבורכם. חברים, שבת שלום וחג שמח, תהנו, נתראה, ביי. איפה אתם אנשים? איפה אתם? מה שלומכם? כאן תומר חן ריחן, אתר בונים בית, והיום אנחנו מביאים לכם התקנה של פרגולה תלויה, לדבר על מה זה אומר, טיפים, נמצאים איתי פה מוטי מזרחי המפקח, אנחנו נמצאים בחולון, והמסגר? פחיית זמר, כן. פחיית זמר, על הכיפק. אתה משמונה בבוקר פה? דאגנו למעבר פתוח פה, שטח עבודה, שרכבים יוכלו לעבור, הכל פתוח, מסודר. מגניב. מבצעים את העבודה. מה זה אומר מבחינת? יש הרבה כאלה של התקנת פרגולות תלויות. כן. ופרגולה על כל ההיקף של הבית. על חלק מההיקף של הבית. מה זה אומר מבחינתך כמפקח, הדבר הזה של התקנת פרגולה אין מול הקבלן שלט. זה נסגר מראש מול הקבלן, נכון? אז כמובן שעשינו הרבה עבודת הכנה לפני, עם התיאום עם הקבלן שלט, תיאום עם אמג'ד מנפחיית זמר, והנחיות של הקונסטרוקטור כמובן. איך אנחנו שולטים את הפרגולה בתוך התקרה? בתוך הבטון, כמעט 2.5 מטר. בוא נראה, בוא ניכנס שנייה. אפשר להיכנס לשם, לאזור ההוא? יש לנו מדרגות. בוא נעבור איתך. זה הבן שלי. חיים. אהלן. זה מסגריה של משפחה. תענו. אבא, בן. אני יודע שעשיתי סופר פוזיציה, תיאום תכנון ללקוחות. פרגולה תלויה. כן. שאם לא היינו עושים את הסופר פוזיציה הזאת, הפרגולה הייתה נופלת. אין... ולכן חשוב התכנון ההנדסי, נכון? חשוב התכנון ההנדסי, חשוב תכנון הביצוע, שלבי הביצוע לצורך העניין. הגענו לפה, סימנו, מדדנו, הכל מגיע חתוך מהמפעל, מהמסגריה, ופה למעשה אנחנו עושים את ההתקנות. הבנתי, בוא נעלה נראה את זה לי. יש לנו פה, יוצאת לנו הפרגולה 11 מטר אורך על 6 פה באזור הזה של המרפסת. אוקיי. ונכנסת פנימה. כל זה לא היה קורה אם לא היינו מתכננים את זה בצורה נכונה, מביאים את החלקים ומתכננים אותם. וגם סוגרים מול ההסכם, מול הקבלן שלד, שהוא אמור לדעת שיש את הפרגולה, כן, בוודאי. בוודאי. הנה אנחנו נמצאים פה, זה משה, הקבלן שלד. הנה משה. מה קורה? תומר, מה קורה? טוב, אנחנו פה על הגג. אנחנו פה על... שירה של גג קושרים ברזל. וזה בעצם הפרגולה מתחברת לתוך... לתוך הברזל. אוקיי. אז פה אנחנו רואים כבר את ההכנות של הברזל התחתון, בתיאום כמובן עם הקבלן שלד. עובדים לנו פה גם חשמלאים שפורסים את הצנרת ברשת התחתונה. ולמעשה... איזה הכנות צריך לעשות בתכנון ובביצוע? של הפרגולה? כן. אז קודם כל, פה יש לנו... פה יש לנו U הפוך. גם פה יש לי U, תוספת של U. על, על כל מצד לצד, שלמעשה הוא יהיה בתוך הקיר, שתול בתוך הקיר. אוקיי. הקבלן השלד הכין פה מדף מתפסנות, שאנחנו נשב עליו. כל המסגרת ההיקפית כבר מוכנה. אנחנו נשים את ה-U ונתחיל לעשות את ההלחמות. באמצע יהיה לי פה דאבל-T
מה זה דאבל T? כדי לקבל חט, גם מהצד U, גם מהצד הימני, גם מהצד השמאלי. כשאתה אומר U, למה אתה מתכוון? פרופיל U. U זה פרופיל שיש לו חתך בצורת U. אוקיי. כדי שאנחנו נראה בחזית, אנחנו עוד מעט נצלם את זה, אתה תראה בחזית שיש לו כמו שקיעה של U פנימה. זה מוסיף אלמנט של יופי למבנה. הבנתי, ואתם כשאתם מקבלים הזמנה כזאת של פרגולה תלויה, מה זה אומר? כאילו, אתם מכינים אותה בסגירייה אצלכם, נכון? כמו שאתה רואה, אני כבר, כל רוב החומר חתוך, רוב החומר חתוך בגירון, מסודר, ויש על כל אחד את המסבר שלו. לפי המסבר אני מתקין, כאילו, אתה רואה את החיתוך שם, איך הוא בגירון, מסודר יפה. ועם פאזה מרותח שכמעט שלוש שלבים, אתה מבין? ואנחנו מביאים את זה על מילימטר, אחד-אחד. אוקיי, ונותנים תמיכות לפרגולה למטה, רגליים פה, רגליים פה. עד שהיא יציקה, נפרק את זה. רק אחרי... שהיא יציקה, נפרק את זה. ובעצם זה נכנס פה, מוטי? זה נכנס פה. לתוך היציקה, נכון? לתוך הקורה. כן, בתוך הקורה, ואנחנו שמים בו כאילו כמו חישוקים, שיתפוס את זה גם עם כל התקרה הזאת. הבנתי. כבוצע פה על חמה לחצי. בעצם כל התקרה הזאת תהיה בטון. כל זה בטון? כן, כל זה בטון יהיה. עד כמה יש חשיבות לתכנון הנדסי של חתיכת משקל יש לזה? כן, יש בפרויקט הזה קונסטרוקטור, לפי קונסטרוקטור אנחנו לוקחים את החשיבות, המשקלים, כל הדברים האלה לוקחים את זה. בעצם זה גם אומר כמה להכניס את הפרגולה בתוך היציקה, נכון? בדיוק, כן. יש לו את המומנט שלו, והוא יכול כאילו... תכנן לנו את זה על מילימטר. אוקיי. כמה להכניס וכמה משקלים והכל. מה העלויות של פרגולה תלויה? לפי ה-WT יש את ה-IBN, זה ה-UBN, וה-IBN זה ה-WT, קוראים לזה IBN, אתה מבין? כל דבר יש את המשקל שלו, זה 300, יש 400, יש 200. כל דבר יש לו את המשקל שלו, ולפי המשקל אנחנו מתמחירים את הפרגולה. הבנתי, כמה מטר יש פה פרגולה פחות או יותר? יש לך היקף הזה הוא 6 מטר. יש ככה כמעט 8 של 30, יש שם 11 מטר. אוקיי. בולט משם 1.30 מטר, ומשם כמעט 50 סנטים בולט. יש לו גם עוד תמיכות שעדיין לא שם לו. עוד מעט? יש פה תמיכה בזה, יש פה גם תמיכה שצמודה לקיר מפה. אוקיי. תמיכה שיהיו צמידה לקיר מפה, הולכת לשם, תומכת את זה ותומכת את ההוא. יש עוד IBN שבא מהאמצע, נכנס בתוך הביטון. הבנתי. אוקיי. אז מה פחות או יותר עלויות של פרגולות תלויות? אנשים עכשיו שמקשיבים ורואים את הסרטון, אומרים, וואלה, אני רוצה כזה. למה הם אמורים להתכונן מבחינת עלות? בחודשים האחרונים עלה הכל, עלה בזה גם. אני יודע, כן, הברזל עלה וזה, כן, אבל... בוא נגיד ככה, עלות ממוצעת היום לפרגולה תלויה. לפי משקל, לפי משקל אנחנו לוקחים לטונה. כמה זה לכל טון? היינו לוקחים 17,000 לטונה, היום המחיר עלה כמעט ל-20,000 לטונה. וכמה טונות יש פה לצורך העניין? פחות או יותר? אני לא זוכר בדיוק מה השגה. מינוס פלוס. 30-40 אלף שקל. 30-40 אלף שקל. אוקיי. של הפרגולה הזאת. כן. האמת, את אמג'ד הכרתי בבית, בתהליך של עבודה, לא הכרתי אותו לפני. ראיתי את המקצועיות שלו, את האמינות של הבן אדם, מחירים סבירים, הוגנים, עומד בלוחות הזמנים, ווואלה, מאז אני מפרגן לו. כמו שצריך. כמו שצריך. הלוואי ויהיו עוד הרבה בעלים. איך ההכנה שלך כמפקח אל מול הקבלן שלד? אז קודם כל, הקבלן שלד, עברנו איתו על התוכניות עוד לפני שהוא בכלל עשינו איתו התקשרות פה. הוא מראש ידע שיש פרופילי פלדה בהיקף של הבית. מעבר לזה, כשהגענו לשלב של התקרה, עוד לפני, תיאמנו עם אמג'ד והקבלן, עם המסגר ועם הקבלן שלד, לתכנון נכון מה אנחנו עושים. קיבלנו הנחיות מהקונסטרוקטור, איך לבצע. היו לנו פה כמה אופציות. ממש פרט מפודר, כאילו... כן, כן, תכף אני אראה לך את זה על התוכנית. כדי... היו לנו פה כמה אופציות. בהתחלה דיברנו על, על פרופיל U400. אוקיי. מה ההבדל בין U400? הגובה. הגובה של הפרופיל? שלו, החתך של הגובה של הפרופיל. זה 40 סנטימטר? 40 סנטימטר. 40 סנטימטר זה ככה. כן, כן. 40 סנטימטר זה 30. כן. רק ככה קונסטרוקטור הוא חושב את זה,
כאילו הגיע למסקנה שרוצה לעשות גם לפי תקציב גם. זה לא בדיוק. יכולנו לשים פה יו 400. התאמנו את הפרופיל, את הרוחב של אותה עלויות לתקציב שלנו, זאת אומרת, אין לזה סוף בבחירה. האדריכלית נתנה, מבחינתה זה לא שינה, הקונסטרוקטור מבחינתו זה לא שינה. חשבנו פה לטובת העלויות והתקציב של הבית, להביא את זה למחירים שאנחנו רוצים לעמוד בהם. עכשיו מה המשמעות? המשמעות היא משמעות עיצובית? עיצובית. בלבד? בלבד, בלבד. אוקיי. כן, אין לו שום עניינות על ונזדות, עניינים מבחינת עומסים. מבחינת עומסים אין לך בעיה, כמובן בגבול מסוים. כן, ברור. אפשר לתת לזה אחר כך קירוי אם רוצים, יש לזה עוד הרבה אלמנטים שאפשר תמיד להוסיף. ותמיד זה בא ביחד עם עבודת הברזלנות על הגג? עדיף, כן. כן, כשהוא שתול. זה בתוך הביטון, שזה משקל גם, זה לא... הבנתי. כל החיזוקים וההכנות שאנחנו רואים פה מסביב, הרגליים שהוא עשה, כל התליות זה, הם יפורקו אחרי שאנחנו ניצק את התקרה. Okay. זאת אומרת, נשים רשת עליונה, ניצק, נסיים את היציקה. כמה זמן צריך לחכות אחרי היציקה? שבועיים לפחות, כן. הבנתי. ועוד הפעם, אם תשים לב, תומר, אתה רואה פה תהליכי עבודה של כמה בעלי מקצוע, תראה את מסביב, איך הכל מתפקד לנו בצורה חלקה, כל אחד יודע מה התפקיד שלו, כל אחד מתעסק רק בנושא שלו. בוא נראה את ההתקנה של יש לנו כאן את משה אטון, קבלן השלד. משה אטון, הקבלן שלד. כן. רענוג. כמובן שכאן, לפני שהוא הניח את הפינה שם וחיבר אותה לפה, שמנו לייזר, מדדנו, מבחינת הפילוס של הקורה זה מאוד חשוב, דגש מאוד חשוב לשים את זה. עוד כמה דגשים מאוד חשובים, זה ההלחמות בסוף, לוודא שיש הלחמה פנימית, חיצונית, שהכל מולחם בצורה מלאה, לתת אחר כך מריחה של צביעה שמגנה על ההלחמות. איך, מתי צובעים את זה בעצם? יש כמה אופציות, אפשר בסוף. אבל יש טיח שמלכלך, אבל יש טיח שמלכלך, אבל צריך לשייף את זה עוד פעם, לא? חד משמעית, בכל מקרה זה מקבל לפני צביעה, שם לב הוא קצת מורווק הפרופיל, ניקוי, שיוף, ואז אחר כך אנחנו צובעים אותו. אבל באמת מאוד חשוב הנושא של ההלחמות. מה הם עושים עכשיו בעצם? הם שמים את החתיכה הזאת, ועוד חתיכה שתמשיך לכאן. שים לב, הם יושבים בדיוק על ההכנה שקבלן השלד עשה לו. כן, כל זה לא היה קורה אם לא היה תיאום עבודה מסודר ומסוכרן בין הקבלן שלד למסגר. למעשה אנחנו כמה ימים לפני עשינו את התיאומים האלה. אתה מקבל תוכנית שיש לה פרגולה תלויה, איזה הכנות אתה עושה מבחינת טיפים חשובים בסגירה של ההסכם מול הקבלן שלד, מול המסגר? אנחנו עוד הפעם עוברים על התוכנית, מוודאים שהכל מובן ללקוח קודם כל, שהוא מבין מה הוא הולך לקבל, ואז בהתאם אני יורד לרזולוציות של פרטי הביצוע, מעדכן את קבלן השלד עוד לפני שחתמנו אותו, שידע מה המשמעות של זה, ומוציא את זה לתמחור אצל מסגרים, כמובן עם כל הפרטים הנלווים של זה. שזה למעשה הקונסטרוקטור. המסגר מבחינתו מספק את הפרגולה תכלס לשטח יחד עם הנוף, נכון? עם הנוף, עם הכל, כן. הוא בא, הוא נותן לי מוצר מוגמר לצורך העניין. סבבה, אז אנחנו פה עם משה אטון, הקבלן שלד. מבחינתך, כשאתה מקבל פרגולה תלויה כזאת, מה זה אומר? מבחינת החק הקבלן. מבחינתי? כן. הכנות, זה הרבה יותר פשוט היום. אוקיי, למה? יש מסגר, הוא מביא הכל, אנחנו מכינים לו את הכל בגובה, ושם לב, הלוח הזה, זה הכנה, הוא שם אותו עליו. אוקיי. הכל בגובה, כמה נכנס, הוא נכנס. הכל... אתה עושה רק את ההכנה של ה... אנחנו עושים את השלם. הבנתי. וטונים וכל זה. לדעת... כן, אבל חשוב לסגור בהסכם מולך לפני שסוגרים, לפני שמתחילים את העבודה. הדבר הזה שנקרא פרגולה תלויה, כי יש לך עבודה. ברור שיש, כן.
כן, זה אחד הדברים... כל בסדר. אני אומר, זה אחד הדברים היותר חשובים בסגירה עם קבלנים, לידע אותם, לשתף אותם. כמובן שלא היינו יכולים לעשות את זה בצורה... צילמת את הברזלנות שלנו? יש פה גשר, אתה רואה? גשר. תורה מאוד מאוד כבדה. תורה שוקלת 600 קילו. למה? כי יש פה מפתח גדול למטה? כן. כמעט 8 מטר. רק הקורה הזאת היא כמה? כמעט 600 קילו. הברזל שלו. משוקים. טון היום כבר 4,000 שקל. זה דבר. אז אני אומר... מה אפשר להכניס ניירות? היינו שמים. לגמרי. כמה זמן לוקח, אגב, הברזלנות של הגג הזה וההתקלה של הפרגולה? התקלה של הפרגולה זה מהבוקר. אוקיי. והיום היא מסתיימת. היום היא מסתיימת. הברזל של הגג התחלנו לקשור אותו שלשום, בצהריים. אוקיי. יש פה עוד יום עבודה? וחצי. אוקיי, יום ראשון. יש עוד הכנות. יום ראשון? יש עוד יום אחד הכנות, ויום שני בעזרת השם יציקה. יום ראשון יגיע הקונסטרוקטור לאשר את כל הברזל, לאשר את היציקה, ונצא לדרך עם יציקה. אינסטלטור גם. אינסטלטור סיים את ההכנות שלו, חשמלאים עובדים. הכל מנגן. הכל מנגן, כן, כן. כמו שצריך. ועוד הפעם, אחד הדברים החשובים זה באמת בשלב הראשוני להתקן את הקבלן שלד, שיש אלמנט שהוא נוסף לשלד. ברגע שהוא ידע את זה, הדברים נראים אחרת. כן, לגמרי. עושה את ההכנות והכל טוב. אני לא יכול להביא את הקבלן, פתאום להגיד לו, רגע, עצור, יש לי פה... פרגולה, זה לא עובד. משה, תודה. בבקשה. הצליח. כל טוב, תודה. בקיצור, חברים, תהנו, תבלו, תצליחו, ואנחנו לפני פסח, אז תנוחו קצת. שיהיה לכולם חג שמח. לגמרי, ואם אתם רוצים לנצח את תזמורת, מוטי אחלה מפקח, מנגן על כולם בצורה מדהימה, וכולם פה ממש, יש פה צוות מטורף, צוות מדהים. זהו חברים, מוטי, תודה, תודה על היום. תודה רבה, חג שמח לכולם, ותהנו.